the elevator at the Azrieli Tower, the circle. Elevator to floor 29. This is a nice elevator and I like it. And I think it will stop so fast. And I have pressure in my ears. That's so creepy, man. Nice place. Almost my hand did. יורד, יורד. את רוצה לרדת? לא, מים. מן. נראה בטירוף. מה? חבל שלא עושים אותו שקופה, זה היה יפה. תגיד, עוד איפה זה קרום פלאזה סיטי סנטר? זה המלון, אני חושב. כן, אבל איך נכנסים אליו, איך זה? קומה אפס? אפס, עוברים את הכביש מגדל מרובה. מגדל מרובה? סבא, תודה. אני עובר שם עכשיו תחלוך את החיים. That's it.